חז"ל אומרים 30 יום לפני החג דורשים בהלכות החג. עכשיו אנחנו כבר מתקרבים לקראת חג פורים, אז נתחיל קצת ללמוד מענייני פורים שהם רבים ומסועפים ועמוקים מאוד, עד כדי כך שחז"ל אמרו עתידים כל המועדים להתבטל וחג פורים לא יתבטל. נתחיל להתבונן קצת במהלך שקרה, ודבר ראשון נגיד קצת הקדמה, שהסיפור שכתוב במגילת אסתר זה סיפור היסטורי אמיתי ומדויק מאוד, שקרה 3 שנים לפני בניין בית המקדש השני, ואת המן תלו בג' אלפים 405, זה היה בדיוק לפני 2375 שנה, ומי שנוהג לחוג לעשות את ההילולה לאמן, אז לא עושים את ההילולה בפורים. יש כאלה שמתבלבלים, חושבים שההילולה זה בפורים. מתי זה? זה בט' ז' בניסן. היום הראשון של חול המועד, פסח, זה ההילולה של אמן. מי שנוהג, אז עושים את זה על מצות, אפשר לעשות בשר. בשר קשה לפסח, אבל לא בפורים עושים את זה. אז היה לפני 2375 שנה, ולמעשה זו הייתה הכנה לבניין בית המקדש השני. אמן היה, רבנו ארי כותב בספר שנקרא פרי עץ חיים, היה מאוד מאוד, שורש מאוד מאוד גבוה בטומאה. הוא לא היה אדם פשוט, הוא היה קליפה גדולה מאוד אמן, והרבה מהצדיקים המקובלים אומרים שאמן, הרי מה הוא בעצם גזר, גזרה, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. והרבה צדיקים, שאלתי את זה בשם הרבה צדיקים שאמרו שהוא בא בגלגול, וזה היטלר ימח שמו וזכרו. ונשים לב דבר מעניין, כתוב שתמיד לפני שעם ישראל צריך לעלות איזושהי עלייה רוחנית, לפני זה ההכנה, הניסיון שלנו זה בעצם מפגש עם עמלק. תמיד זה כלל, זה כלל בהיסטוריה שלפני עלייה רוחנית של עם ישראל יש בירור וניסיון עם עמלק. בואו נראה מתי זה מתחיל, זה מתחיל בעצם כבר ביציאת מצרים. בסוף פרשת בשלח כתוב ויבוא עמלק, זה היה ממש לפני מתן תורה. כמובן שמתן תורה זה היה השינוי של כל הבריאה. עצם העובדה שעם ישראל קיבל את התורה, זה שינה את כל מהלך בריאת העולם. ואז יהושע בן נון משבט אפרים, הוא היה דור אחרי דור, בן אחרי בן, דור חמישי ליוסף הצדיק. יהושע בן נון הוא בעצם הלוחם הראשון בעמלק. לאחר מכן, הפעם השנייה שהיה מפגש, אנחנו מדברים על מפגש כללי, מלחמה בעמלק יש לנו כל יום, עמלק שורש כל הסתרה אחת, אז כל יום יש לנו מלחמה איתו, אבל במפגש כללי, הפעם השנייה זה היה מלחמת שאול עם הגג, שהיה מלך עמלק, ושאול טעה כידוע בזה, שלא הרג את הגג, שמואל אחר מכן הרג אותו, וגם זה היה סמוך להתגלות דוד המלך, שזה בעצם התגלות כל המלוכה הנצחית של עם ישראל. זו הייתה הפעם השנייה. הפעם השלישית זה היה אמן, כל המעשה של מגילת אסתר, וזה היה הכנה לקראת בניין בית המקדש השני. שכמו שאמרנו, בג' אלפים ו-400, אנחנו היום ב-A אלפים ו-780, זאת אומרת, וזה היה בג' אלפים 405, אז זה היה 3 שנים לפני בניין בית המקדש השני. הפעם השלישית של המפגש הכללי עם עמלק, זה היה היטלר ימח שמו וזכרו, וכל המהלכי חבלה שהיו קשורים איתו, כי כל נאצי זה היה מלאך חבלה, הם לא היו בני אדם, הם היו שינדלדים ממש, וזה גם כן היה, זה מאוד מעניין, ששלוש שנים אחרי שתלו את אמן, התחילו לבנות את בית המקדש השני. וגם במקרה שלנו, 3 שנים אחרי שהיו משפטי נירנברג הידועים שתלו את הראשי צמרת הנאצים, שידוע שזה כנגד בניו של אמן, 3 שנים אחרי זה הקימו את מדינת ישראל. רואים את ההגבלה, את ההגבלה ההיסטורית, וזה כלל גדול. תמיד לפני גאולה, לפני עלייה רוחנית, לעם ישראל יש בירור עם עמלק. עכשיו אנחנו במלחמה האחרונה, אנחנו מקווים, על כל פנים אנחנו מקווים שזה כבר לקראת הסוף, אנחנו לא יודעים בוודאות, אבל אנחנו מאוד מקווים שזה לקראת הסוף. כמו שמישהו אמר לי, סימנים יש, עכשיו אנחנו כבר מחכים למשיח בעצמו. יש מספיק סימנים, יצאנו ידי חובת סימנים, עכשיו אנחנו כבר מחכים למשיח בעצמו.
אז, זה תמיד יש בירור ועימות עם המלאק. לכן הסיפור של מגילת אסתר, כמו שאמרנו, זה סיפור היסטורי אמיתי, ולמעשה הוא היה מעבר, זה היה סוף גלות בבל. גלות בבל זה היה בין חורבן בית המקדש הראשון לבניין בית המקדש השני, כידוע זה היה 70 שנה, גלות בבל, מי שנבוכדנצר החריב את בית המקדש הראשון, עד שהתחילו לבנות את בית המקדש השני, זה היה בדיוק 70 שנה, וישעיהו הנביא כבר ניבא על השנים האלה, על 70 שנה האלה. כל גלות בבל, תמיד שעם ישראל יוצא לגלות, אם זה בכלליות עם ישראל, או בפרטיות שלנו, גם אנחנו באופן פרטי לפעמים יוצאים לגלות. גלות לא חייבת להיות גלות מחוץ לארץ ישראל. אדם יכול להיות בבית בגלות. פתאום בנפש יש לו, מוצאים אותו לגלות, ואדם נכנס להסתרה וצמצום וקשיים והתמודדויות. אז יש כלל גדול מאוד בדבר הזה, שהרבה מהצדיקים כותבים את זה, את היסוד הזה. כל גלות זה לא לשם עונש באלמה, אלא לשם תיקון. עצם הירידה והמעבר שאדם או עם ישראל עובר גלות, בעצם זה כדי לתקן משהו. לכן גם גלות בבל באה לתקן. היא באה לתקן, למעשה, גלות בבל באה לתקן חסרונות שהיה בעם ישראל בזמן בית המקדש הראשון. וזה היה המטרה של, כל המטרה של גלות בבל, זה היה בשביל לתקן את מה שקרה בעם ישראל כשהיה בית המקדש. ופה אנחנו רואים יסוד גדול מאוד, שרבי נתן כותב את זה בספר ליקוטי הלכות, הרב דסלר כותב את זה בספר שנקרא מכתב מאליהו, ועוד זה כתוב בעוד ספרים היסוד הזה, שאנחנו רואים אם עם ישראל קלקל ולא הצליח לתקן ולעשות את העבודה שלו בזמן שהיה בית מקדש, ובית מקדש זה מקום רוחני מאוד מאוד גבוה, שכל פעם שהיה בית המקדש הראשון והשני, והראשון היה יותר גבוה מבחינה רוחנית מהשני, אז אם לא הצליחו לתקן בזמן של גאולה, בזמן של שפע רוחני, התגלות רוחנית כל כך גדולה, איך יצליחו לתקן בתוך החושך של הגלות? הרי לכאורה, אם אמרנו שזה תיקון הגלות, אז מה שאי אפשר היה לתקן, שהיה אור גדול, אז איך אפשר לתקן בזמן חושך גדול? זו שאלה שרבי נתן שואל והרב דסלר. התשובה לזה, שאנחנו מכאן יכולים ללמוד על הטבע שלנו. מה משה רבנו אומר לנו? ספר דברים, עם קשה עורף. אנחנו קשה עורף. שטוב לנו, אנחנו יכולים לעשות הרבה שטויות. אבל ברגע שיהודי מתחיל לקבל את הצמצומים, את מה שהוא צריך לעבור, את הגלות הפרטית שלו, אז אנחנו לומדים להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז פתאום אנחנו נזכרים לצעוק לשם. וזה מה שירמיהו הנביא, הוא היה הנביא בזמן חורבן הבית הראשון, בית המקדש הראשון. ובמשך 40 שנה הוא אמר לעם ישראל, תחזרו בתשובה. אבל עם ישראל אמרו להם לירמיהו הנביא, מה הכל טוב? ממה נחזור בתשובה? מה חסר פה? ויש פה פאבים, מועדונים, מה חסר פה בשביל נחזור בתשובה? כשהיה הגלות, ירמיהו הנביא הלך איתם, הלך עם הגולים לקראת בבל. בסוף הוא חזר, כי הקדוש ברוך הוא נתן לו להבין שעדיף שהוא יחזור. אבל ירמיהו הנביא, שהוא נפרד מעם ישראל, הוא התחיל ללכת איתם והוא נפרד מהם, אז הוא אמר להם, ככה בלשון הזאת אמר להם ירמיהו הנביא, מעיד אני עליי שמיים וארץ, אם הייתם צועקים צעקה אחת ובוכים בכייה אחת, כמו שאתם בוכים עכשיו, שהייתם בירושלים, לא היה חורבן. אנחנו לא רוצים לחזור בתשובה, איזה קשה עורף אנחנו, לחזור בתשובה. ומה היא התשובה? פשוט לצעוק לשם, לבקש ממנו רחמים. הקדוש ברוך הוא לא מבקש מאיתנו להיות צדיקים, הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו שנבקש ממנו שנהיה צדיקים. תעזור לנו אתה להיות צדיקים. אז אנחנו באמת קשה לנו, זה באמת מלחמה מאוד קשה. הקדוש ברוך הוא אומר, בסדר, אל תהיה צדיק, אבל תבקש ממני שאני אעזור לך להיות צדיק. אני אעזור לך. אבל עד שלא מקבל, זה עם קשה עורף, עד שאנחנו לא מקבלים את המכות, אז יש כמה סתירות שמאירות אותנו, אז אנחנו מתעקשים שהכל בסדר ואין מה לעשות תשובה, אין על מה להתבונן. אז זה מה שירמיהו הנביא אמר להם. אז למעשה היה קלקול, בזמן בית המקדש הראשון היה קלקול בעם ישראל, וכל עניין של גלות בבל היה לתקן את הקלקול הזה. נתבונן קצת, ניכנס קצת לעומק, מה בעצם עם ישראל קלקל? מה היה האבונות או חוסר ההתעוררות, חוסר ההתבוננות של עם ישראל בזמן בית המקדש הראשון? יש, לכאורה יש סתירה בדברי חז"ל בשתי מקומות, בין גמרא במסכת נדרים לבין גמרא במסכת יומא.
בגמרא, במסכת יום הכתוב, על מה חרב בית המקדש הראשון. וזה מאמר חז"ל מאוד ידוע, שבית המקדש הראשון חרב על שלוש עבירות החמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זה השלוש עבירות שיהודי צריך למסור את הנפש על השלוש האלה. על שאר העבירות אומרים ליהודי לחלל שבת, שתחלל שבת אחת כדי לשמור הרבה שבתות. לא אומרים ליהודי להרג על שבת, או מונעים, אומרים ליהודי אם תניח תפילין נהרוג אותך, אז באמת על פי התורה אל תניח תפילין, שלא הרגו אותך. אבל יש שלוש עבירות חמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, יהודי צריך למסור את הנפש על השלושה דבר, על השלוש דברים האלה. הגמרא במסכת יומא אומרת, עם ישראל נכשל בבית ראשון בשלוש עבירות האלה, גילוי, שלושת הבחינות האלה. זה כתוב בגמרא במסכת יומא. לעומת זאת, בגמרא במסכת נדרים כתוב, הגמרא שואלת את השאלה, הגמרא שואלת, על מה חרב הבית? על מה חרב בית המקדש הראשון? שאלו לחכמים ולא ידעו להשיב, שאלו לנביאים ולא ידעו להשיב, שאלו מלאכי השרת ולא ידעו להשיב. עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר על שלא ברכו בתורה תחילה. בפשטות, מה זה לא ברכו בתורה בתחילה? בצורה פשוטה, בהבנה פשוטה, לא ברכו בתורה תחילה, הכוונה, בפשטות זה שלא אמרו ברכות התורה בבוקר. אז לכאורה זה מאוד לא מובן. מצד אחד הגמרא אומרת, הגמרא במסכת יומא אומרת, היא אומרת דברים מאוד ברורים, היו שלוש עבירות החמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, זה מאוד מובן על כאלה דברים שיהיה חורבן הבית. אבל לא, מדוע בגמרא במסכת נדרים, חכמים, נביאים, מלאכים לא ידעו להשיב? מה? וכשהקדוש ברוך הוא אמר על מה חרב הבית, הקדוש ברוך הוא לא אמר את השלוש עבירות החמורות, הוא אמר בכלל דבר אחר, על שלא ברכו בתורה תחילה. מדוע יש את הסתירה בין שתי הגמרות האלה? זה שאלה אחת. שאלה שנייה זה, לא ברכו בתורה תחילה, בפשטות זה שלא ברכו ברכות התורה בבוקר, על זה שואל אחד מגדולי המפרשים, הבח, הוא היה פוסק גדול, הוא שואל, על זה צריך להכריע, על זה יש עונש כזה קשה שמיליונים ימותו ויחרב הבית בגלל שלא ברכו בתורה? זה לא בסדר, צריך לברך ברכות התורה. אבל על זה מחריבים את בית המקדש ומיליונים מתים על לכאורה, ככה אומר הבח, אומר לכאורה, עבירה קלה ועונש רם ונישא כזה, ככה זה הלשון של הבח. השתי השאלות האלה זה באמת לא מובן, זה באמת קושיות גדולות מאוד. מדוע הגמרא במסכת נדרים, חז"ל לא ידעו על מה חרב הבית? באמת התשובה היא, קצת צריך להיכנס לעומק הדבר כדי להבין מה התשובה לשתי השאלות האלה. דבר ראשון, צריך לדעת, הגמרא במסכת נדרים ששאלה על מה חרב הבית, ידוע על השלוש עבירות. הדברים האלה היו ידועים, זה לא היה סוד. היה גילוי עריות, היה שפיכות דמים, היה עבודה זרה. הרגו נביא, זכריה הנביא, הרגו אותו בבית המקדש. בבית המקדש שפכו את דמו. זה לא היה דברים נסתרים. כולם ידעו את העבירות האלה. אבל חז"ל, במסכת נדרים, שאלה שאלה אחרת. היא אמרה, הגמרא אומרת, עם ישראל לא שייך לשלוש העבירות האלה. ברור השם, אנחנו לא עם של רוצחים, אנחנו לא עם של גילוי עריות, אנחנו לא עם של עבודה זרה. כל נשמות ישראל שמעו במתן תורה, אנוכי השם אלוקיך. זה, שלוש העבירות האלה לא שייכות לעם ישראל. הגמרא במסכת נדרים שאלה שאלה אחרת, לא על איזה עבירות חרב הבית, אלא מה גרם, איזה חסרון, מה קרה בעם ישראל שהגיעו לשלוש עבירות האלה. הם בעצם, הם חקרו את השורש הפנימי של השלוש עבירות האלה. אם יהודי מגיע לכאלה עבירות, בהכרח חייב להיות דבר יותר עמוק נסתר שגרם לבן אדם להגיע לזה. כל שכן שעם ישראל נכשל בזה. היה חייב להיות איזו סיבה יותר עמוקה. זה ליישב, להסביר את הסתירה בין שתי הגמרות האלה. אין סתירה. הגמרה ששאלה על מה חרב הבית ידעו. הם ידעו את זה במפורש שהיה את השלוש עבירות. אבל הם שאלו שאלה, מה הסיבה העמוקה? וזה לא חכמים, לא נביאים ולא מלאכים לא ידעו להשיב את זה. למה? את הסיבה העמוקה והנסתרת, זה לא ידעו. עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר שלא אמרו ברכות התורה. עדיין, שלא ברכו בתורה תחילה, לשון בגמרא. עדיין זה לא מובן. זה לא מובן. אדם בבוקר אדם לא אומר ברכות התורה, בצהריים הוא הולך להרוג מישהו בגלל זה. זה מוליד את זה, זה תוצאה מזה. נכון, צריך להגיד ברכות התורה, אבל זה עדיין לא גורם לבן אדם ללכת לעבוד עבודה זרה, או ללכת זה, להרוג מישהו. גילוי עריות, מה הקשר בין שתי הדברים? לכן פה צריך להבין שהתשובה של הקדוש ברוך הוא היא עמוקה. זה יש פה תשובה
עמוקה מה שהקדוש ברוך הוא אמר שלא בירכו בתורה תחילה. הפירוש הזה כתוב בכמה מפרשים, בין היתר באותו פוסק גדול שהזכרנו קודם, הבך, הוא כותב את זה, הבך הוא אחד מאלה שאומר את התשובה הזאת. כדי להבין את עומק התשובה צריך להגיד הקדמה קצרה כדי להבין את עומק התשובה. אחד הדברים, בעצם תכונות האדם, כוחות הנפש האדם, הרצונות של האדם, זה בריאה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כך, הקדוש ברוך הוא כל יכול יכל לברוא אותנו אחרת. חוכמתו של הקדוש ברוך הוא ידע לברוא אותנו בצורה שבה אנחנו קיימים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חוכמה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו לב, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תאוות, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ההתמודדות. כל זה ידוע, זה הבריאה. בצלם אלוקים עשה את האדם. כתוב הרבה הרבה בספרים הקדושים, הזוהר מדבר על זה, חז"ל במדרשים, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים. אחד הנקודות העמוקות והיסודיות ביותר בבריאת האדם, בנפש האדם, זה שהאדם חייב, בהכרח, ככה נבראנו, חייב לחפש ולקבל סיפוק, שמחה, חיים, תענוג, חיות. האדם נברא כך, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. הוא ברא אותנו באופן כזה שאנחנו תמיד נחפש שמחה, חיות ותענוג. זה מה שהרמח"ל כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם המציאות הזאת. האדם לא יכול להיות במציאות שהוא לא מחפש את השלוש דברים האלה. אם רואים בן אדם שאומר במפורש, אני לא מחפש את זה, מיד חייבים לתפוס לו את היד, למדוד לו את הדופק. אדם חי מחפש את הדברים האלה. אם בן אדם, באמת, בן אדם שכבר נפל לו מסך על הנפש, והוא לא מתעורר לחפש את זה, זה בעיה כבר. הוא כבר בבעיה, הוא כבר צריך טיפול. למה? כי ככה נבראנו לחפש את זה. לכן, שואלים בספרים הקדושים, אז מה הבחירה שלנו? אם נבראנו כך, אז אם כך, איפה הבחירה שלנו? אז מובא בתשובה מאוד עמוקה, שהקדוש ברוך הוא בשביל הבחירה, בשביל שיהיה בחירה בעולם הזה, כי הקדוש ברוך הוא רצה את העבודה שלנו בעולם הזה, אבי את התהילה מגושי אפר קרוצי חומר, אבי את זה לשון תאווה, הקדוש ברוך הוא מתאווה לעבודתנו בעולם הזה, אז הבחירה שלנו זה מאיפה להמשיך את החיות, את השמחה ואת התענוג. פה זה נקודת הבחירה. יש בכללות, באופן כללי, הקדוש ברוך הוא ברא שתי צינורות, צינור שזה נקרא עולמות הקדושה, שזה תורה, תפילה, מצוות, מעשים טובים, לעשות חסד אחד עם השני, לחזק אחד את השני, ההתקשרות עם הצדיקים, ואז האדם מקבל את החיות, את השמחה ואת התענוג מהמקום הזה. מצד שני, יש גם כדי שיהיה בחירה בין הטוב ולבין הרע, הקדוש ברוך הוא ברא עוד צינור של שפע, שהצינור של השפע בא בעצם מתאוות העולם הזה, מידות מקולקלות, גאווה, כבוד, תאוות ממון, התאווה הידועה, התאוות אכילה, בפירוד מהקדושה. מתחברים לשם, ברגע שמתחברים לשם, זה מפריד את האדם מהקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת, זה מלחמה גדולה מאוד, מלחמה גדולה מאוד. באמת הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו בהתחלה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה מאיתנו את הניצחון. צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו לא יכולים לנצח את היצרה. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את המלחמה. את המלחמה זה הכוונה להמשיך תמיד ברצונות, בכיסופים, דיבורים עם השם. ואם האדם מרגיש שהוא לא מצליח להתחבר, וזה קורה הרבה בדור שלנו, בהמשך נדבר למה, זה קורה הרבה בדור שלנו, אז הקב' אומר בסדר, אתה לא מצליח, אתה לא יכול, אבל תרצה, תחשוף, תצעק אליי מהמקום שבו אתה נמצא, אתה בחושך, אתה בתאום, בנוגבה דתאום הרבה, תצעק אליי מתוך המקום הזה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אבל בכללות יש את שתי הבחינות האלה. זה האור של התענוג, האור של החיות, האור של השמחה שנמשך מהתורה, הוא עוד אפילו יותר גבוה מהתורה בעצמה. זה נקרא משורש התורה. משורשי התורה, כי זה קומה שלמה, כל דבר בבריאה ובפרט בקדושה זה קומה שלמה. יש עולם שנקרא, בקבלה זה נקרא הכתר, עולם הכתר. כל החיות נמשך משם. כשאנחנו לומדים תורה, כשאנחנו מקיימים מצוות, תמיד, בכללות, באופן כללי, אדם צריך לכוון שעל ידי התורה שהוא לומד, המצוות שהוא עושה, להתחבר עם עולם הכתר. מה הכוונה להתחבר עם עולם הכתר? לא לעשות את המצוות מבחינת מצווה, משהו חיצוני.
יש לי תפילין, אני צריך להניח אותם, אני מסובב את זה על היד. לא, אלא באופן כללי שאדם ידע, בכל לימוד, בכל מצווה, בכל מעשה טוב, אני יכול לכוון, אני מכוון, לכוון הכוונה לרצות, שימשך עלינו הערה של הכתר. מה זה הערה של הכתר? זה ישר ללב. זה להרגיש חיות, להרגיש שמחה בתוך התורה ובתוך המצוות שאנחנו עושים. ואז לא בידינו, האדם לא יכול להכריח את עולם הכתר להתגלות אליו. האדם לא יכול להכריח את מצוות תפילין שתיתן לו שמחה, או בכל דבר ודבר. אבל מה כן האדם יכול לעשות? האדם יכול לרצות. זה מוטל עלינו. אז מבחינתנו, זה נקרא להתחבר עם שורשי התורה. להתחבר עם שורשי התורה זה להרגיש את האור של השמחה, של אהבת השם, יראת השם, בתוך הלב כשאנחנו מקיימים את המצוות ולומדים את התורה. זה נקרא שורש התורה, או בלשון המקובלים, זה הרבה פעמים קוראים לזה התחלה. בגלל שזה מלמעלה למטה, אז העולם העליון, כראש העולם יותר עליון, הוא נקרא עולם יותר התחלתי. אומרים המפרשים, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, על מה חרב הבית? מה הייתה העבירה? שלא ברכו בתורה תחילה, הכוונה לא התחברו עם תחילת התורה, עם שורשי התורה. כל המצוות שעשו עם ישראל, כל התורה שהם למדו, זה היה מבחינה חיצונית. מבחינה חיצונית, לא כיוונו לקבל אור של שמחה, אור של אהבה, אור של יראת השם. הכוונה שעשו את זה בחיצוניות ולא בפנימיות. מה זה חיצוניות? חיצוניות זה שכל, פנימיות זה לב. הכוונה, אנחנו צריכים לעבור דרך השכל, אנחנו צריכים ללמוד תורה, אנחנו צריכים ללמוד את המצוות, לשדל לקיים אותם, מעשים טובים, אבל כל זה תמיד צריך, שהכוונה שלנו תהיה לא להישאר בחיצוניות הזאת, אלא להגיע לפנימיות. ומהי הפנימיות? להרגיש את הדברים בלב. אם אדם עדיין לא מרגיש שזה דבר הרבה מאוד מצוי, בפרט בדור שלנו, אחר כך נראה גם למה, בדור שלנו זה מאוד מצוי, אז על כל פנים האדם ירצה ויתפלל ויבקש את הנקודה הזאת. תעזור לי להרגיש את זה, תעזור לי להעיר את זה בתוך הלב. זה מסבירים המפרשים, שזה היה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לחכמים, שלא, אחריו בית המקדש הראשון, על זה שלא ברכו בתורה תחילה, הכוונה למדו תורה, למדו הרבה תורה בבית ראשון, קיימו את המצוות, אבל לא הייתה להם את הכוונה הפנימית. כשלא הייתה את הכוונה, לא היה את הרצון להתחבר עם האור ועם התענוג, עם החיות הפנימית של התורה, אז נשארו בחסרון. הלב נשאר בחסרון. אם לב יהודי, אדם יהודי נשאר בחסרון, האדם נופל לתומה הכי חזקה שיכולה להיות בעולם. זה מיד אדם הופך להיות, ברגע מדוע? כי האדם היהודי, הנשמה היהודית זה לא נשמה של גוי. גוי ייתן לו זה שתי בירה ביום, קצת תאוות, קצת כסף, בסדר, הוא יכול להעביר פה 120 שנה בשקט. זה לא, הוא לא צריך את זה כל כך בעוצמות. יהודי זה הרבנו אומר בתורה ממתת, האור הלהבה, אור השלבת של הלב של האדם היהודי בוער עד אין סוף. למה? כי אנחנו חלק לא קמים מעל, אנחנו צריכים את הקדוש ברוך הוא, בלי הקדוש ברוך הוא אין מנוחה. ליהודי אין מנוחה בעולם ובשום מציאות אם אין לו קשר עם הקדוש ברוך הוא. לכן כשיהודי מתרחק מהאמת, אז הוא מיד הופך להיות אדמור, בשבוע הראשון שהוא מתרחק מהתורה, הוא יכול להיות אדמור של 3,000 גויים. הם עוד לא יודעים את זה, אבל אם הם היו יודעים מי זה, הנשמה הזאת, היו באים מחוץ לארץ לזה, לתת לו פדיונות. כל יהודי שיתרחק מהתורה. כי הנשמה היהודית היא מיד מחדשת חידושים. איפה שהיא לא תהיה, היא מחדשת חידושים. אם בקדושה, בקדושה. אם בצד השני, בצד השני. זה ידוע כל הירידה של הדורות זה תמיד מתחיל מנשמות ישראל. כי מעוצמת הנשמה היהודית אנחנו מחפשים את החיות, כמו שאמרנו קודם, זה כך נבראנו, מחפשים את החיות, את השמחת התענוג, לא מחפשים את זה בקדושה, ישר נופלים לצד השני. לכן עם ישראל הגיע לשלוש עבירות החמורות. זה עומק התשובה של הקדוש ברוך הוא. למה הגיעו לשלוש עבירות החמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, הגיעו לזה כי לא ברכו בתורה תחילה, לא כיוונו, לא חיפשו איך אנחנו מגיעים לשורש התורה, לחיות ולשמחה ואהבת השם, יראת השם, השמחה שבתוך הקדושה. ואז כשנופלים, לכן הגמרא במסכת גיטין אומרת, כשישראל עולים, עולים למעלה מכוכבי מרום. כשיורדים, יורדים מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה. לא יורדים להיות בהמה הטמאה.
אנחנו יורדים מתחת לרגליים של הבהמה הטמאה, כי זה, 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 כל זה בא מצד העוצמה של הנשמה היהודית. אין, אין לאדם יהודי, אין סיפוק, או, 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 או בקדושה, או אם, ואם בצד השני, מחריבים את הכל. אז זה היה חורבן הבית, זה היה חורבן בית המקדש הראשון. לכן כל עניין של גלות בבל, כי תמיד גלות זה לצורך תיקון, גלות בבל הייתה צריכה לתקן, הייתה צריכה לתקן את החסרון הזה שהיה בעם ישראל, ואדרבה, מפה אנחנו רואים לימוד מאוד גדול, רבי נתן חוזר על זה כמה פעמים בליקוטי הלכות, שהמציאות של החסרון, המציאות של החושך ושל הירידה הרוחנית, היא רק הייתה סיבה, היא רק סיבה שהאדם היהודי דווקא התעצם בחיפוש של הקרבה לקדוש ברוך הוא, דווקא מתוך חושך, כי זה צריך לדעת כלל גדול. כל יהודי יש לו עומק מסוים שיכול להגיע, יותר מזה כבר יהודי לא יכול לרדת. למה לא? כי הוא כבר לא יכול לסבול את המקום יותר. זה, היצר הרע יכול לבלבל אותנו, יכול לבלבל את האדם, הוא מבלבל, הוא עובד, ברור השם הוא עובד במסירות נפש לבלבל אותנו, אבל מצד הירידה, ברגע שאדם יהודי יורד למקום מסוים, יש מקום שמשם הנשמה מעצמה כבר תתחיל לעלות למעלה, לחפש, כי היא לא יכולה לסבול יותר. זה לא שאנחנו לא עושים את זה בכוונה, זה כוח בנשמה שלנו. שבוע שעבר דיברתי עם כמה יהודים שכנראה מהצדיקים הנסתרים של תל אביב, זה ככה זה נראה. הם נסתרים, עדיין הם נסתרים, גם מעצמם הם נסתרים. אז הם נמצאים איפה שהם נמצאים, והם נמצאים, הם ירדו לחפש למטה ניצוצות גבוהים מאוד, אבל הם ירדו מאוד מאוד למטה. אז דיברתי איתם, אז הדיבורים של הכיסופים, הרצונות שלהם להתקרב לשם, זה באמת לא מוצאים בהרבה מקומות. זה, במקום מסוים, זה ממש מעצמו, התחיל להעיר בתוכם הדבר הזה. כי הנשמה היהודית, היא לא, אי אפשר היצרה לא יכול לחבות נשמה יהודית, זה אור אין סוף, זה אי אפשר לרבות את זה. הוא מסתיר, מסתיר, הוא שם מסכים, יש שלב שהנשמה מעצמה כבר מתחילה לצעוק לשם. ואנחנו רואים, ברוך השם שזה עכשיו קורה בדור שלנו, כל הבחינה הזאת, שהנשמות מתחילות לצעוק לקדוש ברוך הוא. אז הגלות, מטרת הגלות היא לתקן את זה. מה שהיה טוב היה הרחבה רוחנית, הרחבה גשמית, לא היה שום חסרונות. בזמן בית המקדש, ירושלים היה מרכז העולם בבית המקדש הראשון. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה מדבר. זה מרכז החוכמה והאושר, זה בפרט בזמן שלמה המלך שהוא בנה את בית המקדש. זה היה בבחינת אור לכל העולם, ירושלים. והכל היה טוב בירושלים, אבל מהטוב הזה הנשמות נרדמו לחפש את נקודת האמת. זה תמיד צריך לזכור, תמיד להתעורר על הנקודה הזאת. לכן כל עניין של גלות בבל היה למעשה במטרה כדי לעורר את נשמות ישראל, לתקן את מה שהיה חסר. הדבר הראשון היה לתקן את החיפוש, תתגעגעו לשם. תתבודדו, תרצו, תלכו, תרגישו שהשם לא איתכם. אל תתפתו מהעולם הזה, זה היה הדרישה. זה נקודה אחת. אבל כתוב בספרים הקדושים, שהיה שתי נקודות מאוד מרכזיות שעם ישראל היה צריך לתקן. כי כל העניין של האמונה וההתחברות עם הקדוש ברוך הוא זה מתחלק לחלקים. זה לא רק דבר אחד. הרצון הוא מאוד פנימי, הוא מאוד עמוק וכולל בדבר הזה. אבל יש עוד חלקים בהתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. חלק אחד זה הביטחון, הניסיון של הביטחון. והניסיון של הביטחון זה לא ניסיון פשוט. לכל אחד יש ניסיון מאוד גדול בעניין של הביטחון. ולפתוח בקדוש ברוך הוא שהוא איתנו, שהוא ישמור עלינו. אז זה אחד, כתוב בספרים הקדושים הרבה, שאחד הניסיונות הקשים ביותר בביטחון זה בעניין של הממון. וזה כל אחד יכול לראות האם אני מרגיש אותו דבר שיש לי מינוס 20 אלף שקל או פלוס 20 אלף שקל. שכל אחד יבדוק בנפשו, שלא יגיד את זה בקול רב. וכל אחד, לפני הרבה שנים שמעתי מהרב יעקב יוסף זצ"ל, שאמר לי, עיקר האמונה והיראה של האדם, יראת שמיים של האדם, זה נמדד בעניין הזה של הממון. וזה באמת מאוד, זה מאוד מאוד לא פשוט. ואנחנו רואים שאם לא, אדם לא מאוד מדגדג בזה ומאוד מוסר את הנפש, נכשלים בדברים
מאוד מאוד, אפשר להיכשל בקלות, בדברים מאוד מאוד חריפים, דווקא בנושא הזה של הנושא הזה של הממון. אז זה דבר אחד שעם ישראל היה צריך לתקן בזמן גלות בבל. אבל רבי נתן, רבי נוערי ועוד כותבים שהיו צריכים מאוד לתקן שתי בחינות ביסוד של האמונה וההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, שתי מידות מאוד כלליות ויסודיות שנקראים אהבה ויראה. פירוש, אהבה ויראה זה גם מתכונות הנפש שהקדוש ברוך הוא נטע באדם, הוא ברא אותנו, הוא ברא אותנו עם כוחות של אהבה ויראה, ובספרים הקדושים, בספרי הקבלה זה נקרא חסדים וגבורות, האהבות, אהבה ויראה. רבנו מזכיר בכמה תורות שיכול להיות מציאות אהבה, יש אהבה בשורשה, יש יראה בשורשה, זה נקרא אהבה מתוקנת ויראה מתוקנת. וחז"ל כבר דנים מה זה אהבה מתוקנת, מה זה יראה מתוקנת. אהבה מתוקנת זה אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. ויראה, יראה מתוקנת זה יראת השם, ליראה את השם הנכבד. בא רבי עקיבא וידע להוסיף גם יראה תלמידי חכמים, לרבות תלמידי חכמים. אז יש אהבה מתוקנת, יש יראה מתוקנת. אבל כל העבודה של היצר הרע זה להפיל אותנו באהבות נפולות ויראות נפולות. מה זה נקרא אהבה נפולה? אהבה נפולה שאדם אוהב את העולם הזה. זה לא מחבר, זה גם שאדם נהנה ממשהו גשמי, אם זה מותר על פי התורה, הוא יכול לגלות גם בזה את אהבת השם. כמו שרבנו אומר, אכילת שבת. זה בעצם תענוג לגמרי גשמי. אבל ברגע שאנחנו עושים את זה בחיבור עם הקדוש ברוך הוא, אז רבנו, הלשון של רבנו, אכילת שבת כולה קודש. יש קדושה באכילת שבת. האהבה נפולה זה שאדם אוהב את העולם הזה, רוצה את העולם הזה, מחפש את העולם הזה בפירוד מהקדוש ברוך הוא. או במילים אחרות הוא אומר לקדוש ברוך הוא, בבקשה תניח לי. זה מתחיל מדור אנוש, דור ההפלגה. בדור ההפלגה כל העניין של מגדל בבל זה היה הבחינה, כל דור ההפלגה זה היה הבחינה של רצו לקיים פסוק בתהילים. השמיים שמיים לשם וארץ נתן לבני אדם. אל תתערב למה שקורה לנו בארץ. הם עשו פעולות רוחניות מאוד מאוד גבוהות שמטרדם הייתה לעשות הפרדה. אתה, מה אתה צריך את העולם הזה? אמרו לקדוש ברוך הוא, מה אתה צריך את העולם הזה? תראה איזה שטויות יש פה. תראה מה, אתה צריך להתעסק איתנו? תניח לנו. יש לך מלאכים, תהיה מלך על מלאכים, והארץ נתן לבני אדם, תעזוב אותנו במנוחה. אומר, רבנו הרי קדוש אומר, אם אתם מאמינים בקדוש ברוך הוא, ונמרוד ואנשי דור הפלגה, היה להם חוכמה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו לא מתארים לעצמנו עד כמה שהם היו חכמים. זה כתוב בתיקוני הזוהר, בתיקון סמ"ו, הרמב"ן מביא את זה בפרשת השבוע, פרשת יתרו, את היסוד הזה. שם אומר תיקוני הזוהר, הדורות האלה ידעו שמות של מלאכים. הם ידעו להשביע מלאכים שימלאו את רצונם. לאחר מכן מלאכי חבלה, אחר כך אומר הזוהר הקדוש גם שין דלדים, ידעו להשתמש בכל זה. כאלה חוכמות היו להם, כי אף אחד לא יודע איך בנו את מגדל בבל, מגדל של 7.5 קילומטר. היום המגדל הכי, הבניין הכי גבוה בעולם, כל הגאווה של הטכנולוגיה הגיעו ל-820, 830 מטר היום. זה עוד כמה מטרים הוא יעוף ברוח הבניין הזה. נמרוד, מגדל בבל כבר הגיע ל-7.5 קילומטר. זה, אף אחד לא יודע איך עשו את זה. אבל יותר פשטות, אין לנו את מגדל בבל היום. אבל יש לנו את הפירמידות. אף מהנדס, שום מדען לא יודע איך בנו את הפירמידות. איך הביאו כאלה אבנים, איך בנו כזה בניין. אז הם לא יודעים שפרעה היה המשך של נמרוד, וגם הוא ידע את החוכמות האלה, ומה שהוא ידע, אז היום לא יודעים. הוא ראשי קרא לכמה שינדלדים, הוא אמר להם, תבנו לי פירמידה, זה שעתיים, שלוש, יש פירמידה מוכנה. הם יודעים לבנות מהר, זה לא כמונו. הם לא צריכים את כל הטכנולוגיה שלנו. אז יש דרכים אחרות. אז הם היו חכמים, הם היו חכמים מאוד מאוד גדולים בכל חוכמות התומה. אומר רבנו הרי הקדוש, רבנו הרי הקדוש שואל, אם אתם יודעים שמות של מלאכים, אתם יכולים להשביע מלאכים, ואתם שולטים על כאלה כוחות, ואתם יודעים שיש את השם בעולם, למה אתם מורדים בו? למה אתם מגיעים למצב שאתם מורדים בו? יש לכם הכל. אתם יודעים שיש את השם בעולם, אתם יודעים שיש שמות של מלאכים, אתם פועלים
כוחות רוחניים, מה אכפת היה לנמרוד לעשות, תעשה מה שאתה חושב שצריך לעשות, אקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. מה הסיבה העמוקה שנמרוד וכל הדורות האלה למעשה, וזה כל הזמן, זו אותו בחינה בכל דור ודור, למה הוא לא רוצה בעצם להיכנע ולקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא? מה הסיבה הפנימית? אומר רבנו ארי הקדוש בספר שנקרא שער הפסוקים, אז הוא אומר שם הדבר נורא מאוד, זה נורא מאוד, הוא אומר רק בגלל סיבה אחת, אתם יודעים מה הסיבה? רק בגלל סיבה אחת, התאווה הידועה. אומר רבנו ארי הקדוש, הם לא רצו, הם ידעו שיש מוסריות, יש גדרים בעולם בדבר הזה, לא, האדם לא יעשה כל מה שליבו חפץ, זה תחושה פנימית שהמצפון של האדם יודע את זה. שאנחנו לא, אנחנו לא בהמות, אנחנו לא חיות ויכולים לעשות מה ש, כל מה שבלימנו חפץ. היצר הרע מצד עצמו, היצר הרע מצד עצמו כן רוצה שלא יהיה גדרים, שלא יהיה גבולות, ואני אעשה מה שאני רוצה ואני אפרוץ את כל, הגדרות. אומר רבנו הארי הקדוש, דבר נורא, כל המרד מבריאת העולם ועד שיבוא משיח צדקנו, השורש הפנימי של כל המרד זה הנקודה הזאת. שלא רוצים, לא מוכנים לקבל את מלכות השם, לא שאומרים שאין את השם, יש את השם, אבל אפשר להגיע איתו להסדר. שמיים, שמיים לשם, הארץ נתן לבני אדם. תן לנו לחיות פה כמו, שאנחנו רוצים. ונשים לב, נקודת המרד זה צומח מהדבר הזה, מהנקודה הזאת. מיד על זה מתלווה מיד הגאווה, ואז הגאווה, אם התאווה ידועה, בפרט אם יש קצת ממון, והוא כבר בעצמו, הוא לא, מה זה, זה? אני הקדוש, הבן אדם במצב הזה אומר, אני הקדוש ברוך הוא, מה אני צריך את הקדוש ברוך הוא? יכול להיות שתייעץ איתי, מה לעשות? האדם מגיע לשיגעון כזה. זה, נבוכדנצר אמר, עלה במתי אב, אדמה לעליון. שוטה שכמוך, איך אתה אומר, נבוכדנצר חשב שהוא יכול להיות כמו הקדוש ברוך הוא, במדרגת הקדוש ברוך הוא. יש דבר יותר מטופש בזה, אתה לא רואה שקצת כואב לך הבטן, אתה לא יכול לצאת, אתה לא יכול לקום מהמיטה, אתה עולה לך החום בכמה מעלות, אתה כולך חסר אונים לגמרי, אבל השיגעון, הזה, הדמיון של היצר הרע בדבר הזה הוא כל כך חזק, עד שמוליד את כל המרד שבעולם. זה השורש של כל המרד שבעולם. אז האהבות הנפולות, זה השורש של האהבות הנפולות. כל השורש של האהבות הנפולות זה מתחיל מהתאווה הידועה, מיד מצטרף לזה תאוות ממון, מיד מצטרף לזה גאווה, שלושת התפריטים האלה, שלושת הדברים האלה, זה הדבר הכי גרוע בעולם. זה כל ההרס של העולם, זה משלושת הבחינות, האלה. אז זה עם ישראל, הוא קלקל באהבה נפולה בזמן בית המקדש הראשון. זה העניין של גילוי הראיות שקודם הזכרנו. איך נופלים לזה? מתי נופלים לזה? כשאדם לא מקבל את החיות ואת השמחה מצד הקדושה, כמו שאמרנו קודם. כשאדם לא מקבל את החיות ואת השמחה מצד הקדושה, בהכרח הוא ילך לחפש את זה במקומות הכי נוראים. אז לכן, גלות בבל הייתה צריכה לתקן את האהבה הנפולה. ברגע שיש אהבות נפולות, כי היצר הרע מפתה אותנו באהבות נפולות, באהבות של העולם הזה. זה הפיתוי, ככה הוא מפתה אותנו. ברגע שהוא מפתה אותנו באהבות נפולות, צריך לדעת מיד הוא מגיע אלינו עם, עם הצד השני, עם החלק השני. מה זה החלק השני? עירות נפולות. מה שיש לאדם פחדים מהעולם הזה, זה צריך לדעת, כי האדם נופל לפחדים בעולם הזה לפי הנפילה שלו באהבות נפולות. זה מיד, אהבה נפולה מיד מעוררת עירה נפולה. אדם נפל למינוס 10 באהבות הנפולות, שם סולם דמיוני, מיד התעורר כנגדו מינוס 10 ביראה נפולה. היצר הרע מיד מגביר על האדם יראות נפולות. כי האדם היהודי בשורש שלו לא מפחד משום דבר בבריאה. הפוך, כל הבריאה מפחדת מנשמה, מאדם יהודי. כשאנחנו נמצאים במקום שלנו, כל הבריאה מפחדת מאיתנו. אבל ברגע שאדם יהודי לא נמצא במקום שלו, מיד היצר הרע מפיל אותו לראות נפולות. לכן, ההתחלה זה אהבות נפולות. זה הפיתויים של היצר הרע. הוא מפתה אותנו. מפתה אותנו, תראה, יש עולם, מה, למה שלא תסתובב? מה, אתה צריך להיות כזה פנאט? גם אם אתה רוצה לעזור בתשובה, מה, אתה צריך ל... מה, אתה רוצה להגיד לי מה, לסגור את העיניים ברחוב? מי שמע כזה דבר? איזה קיצונים כאלה, זה בכלל לא שייך. לשמור את העיניים זה לא שייך. מה, אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולהסתכל מה שקורה ברחוב? אולי אפילו יש עניין. אולי יש כזו תיאוריה, שיש כזה עניין. אבל אנחנו לא יודעים, הוא מפתה אותנו והוא עובד, הוא יודע לעבוד טוב.
זה כל ההפקות שלו הוליווד, זה בעצם שליחים התחתונים שלו. הוא יודע לעבוד עוד יותר חזק מהוליווד. זה הכל סרטים, הוא עושה סרטים, סרטים דמיונים. אבל צריך לדעת שהנפילה באהבה נפולה, מיד גורמת עירה נפולה. מזה כל הפחדים של האדם. כי אם נזכה לתקן את האהבות הנפולות, אז אני נזכה גם מיד לתקן את העירות הנפולות. כי זה תלוי בזה. זה נקרא שתי חברים שלא נפרדים לעולם, האהבה והעירה. עם ישראל קלקל בשתי הדברים האלה, עם ישראל צריך לתקן. לכן כל עניין של גלות בבל, זה היה לתקן את האהבות הנפולות ואת העירות הנפולות. אבל מכיוון שזה מתחיל מאהבה ונופל ליראה, שמתקנים, צריך לתקן את זה מהירה ולעלות אל האהבה. אז כך זה היה הסדר בזמן גלות בבל. אבל על כל פנים, פה צריך חשוב לציין איזה נקודה. לירידה או כישלון באהבה נפולה, זה לא הכוונה שלאדם יש ניסיונות או תאוות. מכיוון שניסיונות ותאוות יש לנו מצד מה שהקדוש ברוך הוא הביא אותו לנו לעולם, לכל אחד יש את זה. כל אחד לפי בחינתו, יש יותר, יש פחות, אבל לכל אדם יש את הניסיונות כנגד התאוות. ליפול בזה, זה לא הכוונה שיש לאדם תאוות, זה נקרא שהוא נפל. לא, זה לא זאת הנקודה. כמו שאמרנו בהתחלה, הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו במקום לא פשוט. הוא יודע שיש לנו מלחמה מאוד קשה ומלחמה מאוד עצומה. הקדוש ברוך הוא רוצה את המלחמה, את העבודה שלנו. לכן, גם אם לאדם יש ניסיונות, וגם אם עובר עליו מה שעובר עליו, אבל מתוך זה הוא צועק לשם, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תציל אותי. אני באמת לא רוצה את המקום הזה, אני רוצה את האהבה שלך, אני רוצה את התענוג שלך. אם האדם יש לו את הנקודה הזאת, צריך לדעת, זה לא נקרא אהבה נפולה. זה עניין אחר, זה עניין אחר לגמרי. לא עצם התאווה זה אהבה נפולה, אלא עצם האמונה שאין חיים אחרים. זה המציאות. זה נקרא מוכין של מוסלמי. מוסלמי, מה מוסלמי? מה הוא רואה את הגן עדן? 72 בתולות. זה כל העולם הבא שלהם. איפה הם נמצאים שבעצם מה שאנחנו קוראים בית בושת, הם קוראים לזה גן עדן. זה היחס פחות או יותר בין עם ישראל לבין הגויים, עד כמה הם מטופשים. כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה, הגמרא מספרת שרובב היה לו איזה ידיד גוי, יום אחד הוא בא לבקר אותו, הוא ראה אותו, ככה הגמרא אומרת, יושב בתוך אמבטיה של מי ורדים וזונות ערומות נמצאים סביבו. אז הוא פנה לרובב, הוא אומר לרובב, תגיד, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לכם כאלה תענוגים? אז כולם שואלים, עד כדי ככה אתה שותה? אבל זה גוי. גוי רואה מושג, העולם הבא, התכלית, הוא רואה כמו שאנחנו רואים בית בושת. אנחנו יודעים מצד הנשמה האלוקית שיש בתוכנו, שיש דבר אחר. יש לנו ניסיונות, יש לנו התמודדויות. אבל מצד הנשמה האלוקית אנחנו מבינים שיש עולם אחר, יש חיות אחרת, יש מציאות אחרת לגמרי. האהבה נפולה זה נקרא שאדם נופל למוחין של גוי. למוחין של המוסלמי, מתחיל להאמין, התכלית של הכל זה, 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 זה הגן עדן, 72 בתולות שיחכו שם למעלה, איפה הם, כמה הם יהודים. הנקודה, אם אנחנו נלחמים בתפילה, ברצון, שיחות חברים ומתחזקים בכל זה, למה אנחנו מתחזקים? כי אנחנו מאמינים שבאמת יש מציאות אחרת לגמרי, פי אין סוף יותר גבוהה מהמציאות הזאת, ואנחנו נלחמים על זה, זה לא נקרא אהבה נפולה. צריך לדעת, אז באמת זה לא אהבה נפולה, זה עבודה, יש עבודה של העולם הזה. אהבה נפולה זה שאדם מקבל עכשיו מוכין והשקפה של מוסלמים. שהוא חושב, תכלית הבריאה זה 72 בתולות שיחכו לי באיזשהו מקום, או מה שהגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, אמבטיה של מי ורדים וכולי, כמו שהגמרא אומרת, אם הוא מאמין שזה התכלית, זה נקרא אהבה נפולה. אבל אם אדם מבין שזה זה הניסיון, זה לא התכלית, יש תכלית אחרת לגמרי, התענוגים של הקדוש ברוך הוא זה פי אין סוף מכל זה, רק בעולם הזה קשה להתחבר עם זה, קשה להרגיש את זה, אבל מצד הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אנחנו יודעים שיש כזה דבר, אנחנו לא מרגישים את זה כרגע, לא חווים את זה, אבל הנשמה האלוקית יודעת שיש מציאות אחרת לגמרי, ואז אנחנו נלחמים, אז צריך, זה יסוד מאוד חשוב. אם אנחנו נלחמים, שמעתי את זה לפני הרבה שנים מהרב, הרב ברלנד שליטה שאמר, כל עוד יהודי נלחם, הוא נקרא תמיד מנצח. זה היסוד. לא,
מתי שנצא מזה לגמרי בכלליות או בפרטיות, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. לולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אנחנו לא יכולים, הוא יותר חזק מאיתנו, היצרה. אבל הקדוש ברוך הוא עוזר לנו בנקודה הזאת. אז זה נקרא אהבות נפולות. באותה בחינה זה גם עירות נפולות. עירות נפולות, זה, אנחנו צריכים הרבה הרבה להתחזק, הרבה להתחזק כל הזמן בביטחון, במידת הביטחון, לפתוח בקדוש ברוך הוא. ואנחנו רואים שהדור שלנו עובר הרבה ניסיונות של פחדים, חרדות, זה כמעט כל פסיכולוג שהוא 3 שנים בעבודה, יש לו עבודה משמונה בבוקר, כי הוא לא קם לפני זה, אם היה קם לפני זה היה התחיל לעבוד ב6 בבוקר, עד 12 בלילה. כולם רק מפחדים, חרדות, דיכאונות, שצריך לדעת, כל החרדות והפחדים, השורש שלהם זה עירות נפולות. זה במסכנים, נפל בעומק האהבות נפולות, אז נופל בעומק העירות נפולות, אז מתחיל חרדות, אז מתחילים להסתובב עם חרדות. אז יש כל מיני עצות איך להתמודד עם החרדות. אבל לפני כמה שנים שמעתי עם איזו אישה בירושלים, היא אמרה לי דבר מאוד יפה, נקודה מאוד חשובה. היא התקשרה אליי, אז היה המלחמת, המלחמה האחרונה, מתי זה היה? לפני 3-4 שנים שסרקו טילים בכל הארץ. והחמאס, או לא בכל הארץ, ברוב הארץ, זרקו טילים. אז יום אחד התקשרה אליי, אמרה לי שהילדים שלה סובלים מחרדות, מהזקות, מהקולות של הטילים. שאלה אותי מה לעשות, אמרתי לה, את האמת, אני לא יודע, בואי נתבודד על זה ונחשוב. אחרי יומיים התקשרה אליי, אמרת לי להתבודד, התבודדתי על זה. השם נתן לי רעיון בזה. ואז מה היא עשתה? היא כתבה על פתק 4 או 5 משפטים של ביטחון. אני זוכר, המשפט הראשון היה פחות או יותר כך, אני מאמין באמונה שלמה שיש, שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל צעד וצעד שלי, מהרגע שנולדתי עד שאני אעזוב את העולם, אין פסיעה אחת שהקדוש ברוך הוא לא משגיח בהשגחה פרטית. לאחר מכן, וככה היא בנתה, היא נתנה, היא אמרה לילדים שלה, זה ילדים היו בני 9, 10, 11, היא אמרה להם כל שעה לקרוא את זה, כמו גלולה, כל שעה לקרוא את זה. אחר כך היא סיפרה לי שזה עזר להם מאוד מאוד. מדוע? כי הפחד הוא נובע מדמיון. ברגע שאנחנו פשוט, זה המלחמה נגד הדמיון. כל הזמן לחזור, להגיד, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא שומר עליי. אני מאמין באמונה שלמה שאין שום מקרה, שום דבר לא קורה במקריות, אלא כל דבר מושגח בהשגחה פרטית, כל מאורע, כל מציאות. אז היא סיפרה לי שהילדים שלה מאוד מאוד עברו בשלום את כל, את כל המהלך הזה, זה מאוד חיזק אותם. כי זה צורה, זה דרך להתמודד עם חרדות, עם פחדים. כי החרדות והפחדים זה בא מדמיונות, זה לא בא ממציאות אמיתית, זה הכל דמיונות. שאדם אומר, האמנתי כי אדבר, רבנו אומר את זה, על ידי הדיבור באה אמונה ללב של האדם, באה ביטחון, באה שלווה, התקשרות עם הקדוש ברוך הוא, אדם שמרגיש בעצמו או שנתקל עם אחרים, להגיד לבן אדם, להגיד, לכתוב לו 4-5 משפטים כאלה, להגיד לו, להגיד את זה כל שעה, כל שעה להגיד את זה. זה מחזק בצורה מאוד מאוד זה, מאוד מאוד, זה מאוד מועיל כנגד כל הפחדים וכנגד החרדות. אז העם ישראל יצא לגלות בבל כדי לתקן את השתי נקודות האלה. עוד הכל, בכללות את כל האמונה, התחברות עם הקדוש ברוך הוא. אבל בעיקר זה היה לתקן את הבחינה של אהבות נפולות והבחינה של יראות נפולות. זה כשכל שאדם זוכה להעלות את היראה, וכל שאדם זוכה יותר להרגיש שהוא לא רוצה את האהבות של העולם הזה רק בחיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה למעשה מדרגתם של הצדיקים. כל המדרגות של הצדיקים, עד כמה הם זכו לעלות. יש החזוני שאומר שהפחד, הפחד, הוא אומר, הפחד והתאוות אכילה, זה מאבי אבות התאומה של הזה. זה שאדם מפחד. זה, בסדר, אז אנחנו קצת למטה, לא משנה, אנחנו, זה דור שמבררים למטה. אבל על כל פנים שנדע את היסודות האלה, על מה... עם ישראל, בכל זמן גלות בבל, היו צריכים לתקן את הנקודה הזאת. לתקן את האהבה הנפולה ואת היראה הנפולה. הניסיון הראשון לתקן את העירה הנפולה היה עוד בזמן נבוכדנצר. נבוכדנצר, שהוא החריב את בית המקדש וגילה את עם ישראל לבבל, אז כתוב שהשר צבא שלו קראו לו נבוזרדן. והוא אמר להם, הוא אמר לו, כשאתה מוריד את עם ישראל למצרים, לבבל, הוא אמר, אל תיתן להם רגע אחד של מנוחה, תענה אותם בדרך. אבל ברגע שהם הגיעו לבבל, שם זה כבר היה עניין אחר לגמרי.
בבבל כבר היו יהודים במלוכה, שרים, יועצים, ונבוכדנצר בזה הוא היה מספיק חכם להבין שאם הוא רוצה להצליח הוא צריך יועצים ושרים יהודים. הם היו חשובים מאוד בארמון של נבוכדנצר. אז השואלים שאלה, באמת היה להם מצב מאוד טוב בבבל. אז למה אמרת לנבוזרדן לענות אותם בדרך? אם אתה בבבל יהיה, אתה נותן להם את כל התנאים, זה מנתן. אז למה אתה זה? למה אתה מענה אותם בדרך? אז נבוזרדן שאל את נבוכדנצר את השאלה הזאת. אז הוא אמר לו נבוכדנצר, אומר, תראה, הם עוד לא היו בבבל, הם עוד לא מכירים את בבל. הם לא יודעים איזה פיתויים יש בבבל. אז בדרך הם הצטערו שהם גולים והם יצעקו לשם. אם הם יצעקו לשם, הקדוש ברוך הוא יכול ברגע אחד להחזיר אותם, להפיל אותנו, לתת לנו שתי סתירות ולהחזיר אותם. הוא ידע את זה נבוכדנצר. אז הוא אמר, בדרך תענה אותם, שלא יצעקו, אל תתעלם, שלא יהיה להם כוח להתפלל. יגיעו לבבל, פה אל תדאג, יש לי כבר איך להחזיק אותם. יש, ברור השם, יש כמה חנויות, קניונים, התנאים היו כל כך טובים ונוחים, והכל היה פתוח, היה תיאטרון, ומסעדות בהכשר, מסעדה סינית בהכשר, מסעדה יפנית בהכשר, הכל היה, מי ירצה לעזוב את בבל? זה, הייתי בארצות הברית, הייתי שם, כל האמריקאים מאוד מאדרים, יש להם נשמה של הידור, הם מאוד מאדרים, הם מאוד מאדרים בנוחות העולם הזה, זה, לא ראיתי כזאת מציאות, עד כמה הם מדקדקים בהידור בעולם הזה. אנחנו נקראים פרימיטיביים לאדם בעולם הזה, בהידור, בנוחות העולם הזה. אז זה מה שנבוכדנצר אומר לנבוזרדן, הם יישארו פה. הם יישארו פה מצד המציאות. בבל הייתה אז, בתקופת נבוכדנצר, הוא שלט על כל העולם. זה היה מרכז העולם. אז מישהו שאל אותי, איך נראית מנהטן? אז אמרתי לו שאני, ירד לי רק דמיון כזה, מדמה. זה, שזה היה שילוב של מנהטן, תאילנד וריו דה ז'נרו ביחד. יכול להיות שעוד כמה תבלינים היו בדרך, אבל זה היה המציאות שם. זה היה שם כל התאוות של העולם, כל הנוחות של העולם. אז נבוכדנצר שמח על זה. אבל נבוכדנצר אמר, באהבות נפולות, באמת הוא הכשיל, עם ישראל נכשל. וכתוב בספר עזרא, ולקחו להם נשים נוחיות. בספר נחמיה כתוב, ולקחו להם נשים נוחיות. והגמרא במסכת קידושין אומרת, עשרה יוחסין עלו מבבל, הכוונה, היה שם ערבוב גדול מאוד בבבל. אבל הוא רצה גם להכשיל אותם בנקודה של היראה הנפולה. הוא רצה להכשיל אותם גם בנקודה של היראה הנפולה. ואז, כ-20 שנה, כן, כ-20 שנה אחרי שנבוכדנצר הגלה את עם ישראל לבבל, הוא שאל, הם הלכו בתחכומים, כמו בלעם, אלוקים של אלה שונאי זימה. הוא אמר, איך אני יכול להכשיל אותה, איך אני יכול להכשיל את עם ישראל, לבטל את מה שישעיהו הנביא אמר, שכל גלות בבל זה רק 70 שנה. אז הוא רצה, הוא תיקס עצה, איך אפשר לבטל את זה? הוא אמר, אני אכשיל אותם בעבודה זרה, ביראות נפולות. הוא ידע, אני אכשיל אותם ביראות נפולות, זה יכול לעזר, יכול להמשיך את הגלות. ואז הוא עשה את הפסל, את הפסל הידוע שכתוב בספר דניאל. הוא עשה פסל שגובו 60 אמה, ו-60 אמה זה 30 מטר, זה בניין של 10 קומות בערך. והוא עשה אותו, הראש שלו והכתפיים היו מכסף, זהב, סליחה, הראש מזהב, החזה, אזור החזה והידיים מכסף והרגליים מנחושת. כתוב בתיקוני הזוהר, בתיקון סמך וב, שאי אפשר לתאר כמה חוכמה דקליפה הייתה לו כשהוא בנה את זה. הוא בנה את זה לפי סדר הקומה של העולמות. אז הזוהר ממש מפרט. הראש כנגד עולם הבריאה, החזה כנגד עולם היצירה, העשייה, זה הנחושת, זה מרמז על הנחש בעולם העשייה. הוא כיוון את כל הכוונות האלה, נבוכדנצר. ועוד שם את הציץ של הכהן הגדול בפה שלו, שהוא יוכל גם לדבר הפסל הזה, לעמוד על מקומו. וכוונתו הייתה להכשיל את עם ישראל ביראה נפולה, כדי לקבוע את גלות בבל, שהם לא יחזרו לארץ. מה הוא עשה? הוא ציווה שביום מיועד, הוא קבע יום מיועד, שביום מיועד התאספו כל האומות שתחת שלטונו, והכוונה מכל עם, כמה אלפים של אנשים, והתקעו בחצוצרה וכולם צריכים להשתחוות לפסל. הבעיה הגדולה בזה הייתה שהוא היה מספיק מתוחכם, כל כוונתו הייתה עם ישראל,
הוא רצה שעם ישראל ישתחווה לפסל. זאת אומרת שעם ישראל יקנה, יקבל על עצמו את כבוד המלכות, כבוד העבודה זרה וכן הלאה. אבל מכיוון שנבוכדנצר היה מספיק חכם להרע, הוא הבין שאם הוא עושה את זה כפסל של עבודה זרה, הוא יודע שהוא ידע את ההלכה, שעם ישראל צריכים למסור את הנפש, הוא ידע שזה יעורר כוחות נפש בעם ישראל, שיהיו ביניהם כאלה שיהיו מוכנים למות על זה. לא לעבור עוד עבודה זרה. לכן נבוכדנצר לא עשה את הפסל כפסל של עבודה זרה, אלא הוא עשה את זה כסמל וסימן לכבוד מלכותו. הוא אמר, תכבדו את המלכות שלי. אבל הוא רצה שהם ישתחוו למלכות שלו, יתבטלו למלכות שלו, ובזה הוא התכוון לעורר את הכתרוג על עם ישראל, הנה תראה שעם ישראל, הנה הוא משתחווה לי, הוא מתבטל אליי. נכון שאין בזה דין של עבודה זרה. ובאמת זה מאוד בלבל את עם ישראל הדבר הזה, הנקודה הזאת. זה היה בתחכום. היו שלושה צדיקים, חנניה, מישאל ועזריה, הם הלכו, הם לא ידעו, חנניה, מישאל ועזריה, לא ידעו מה האמת. האם הם רצו למסור את הנפש, אבל הם לא ידעו אם מותר להם למסור את הנפש, כי אין בזה דין של עבודה זרה. לכן, אם זה עבודה זרה, אין פה שאלה. הם הלכו לשאול את יחזקאל הנביא. שאלו את יחזקאל הנביא, האם הם צריכים למסור את הנפש, האם מותר להם למסור את הנפש. יחזקאל הנביא, הוא היה גדול הדור, צדיק הדור, הוא אמר להם, יחזקאל הנביא, גם אני לא יודע. זה כל כך שאלה, כל כך שאלה קשה זאת הייתה. הם רצו למות על קידוש השם, הם היו מוכנים למות על קידוש השם, אבל הם לא ידעו אם מותר להם, אין בזה עבודה זרה. אז מי אמר שמותר למסור את הנפש לא בעבודה זרה? שאלה הלכתית. אמר להם, יחזקאל הנביא אמר להם, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר ליחזקאל הנביא, לך תגיד להם, אני לא רוצה לאותם ולא את המסירות נפש שלהם. יחזקאל הנביא בא ואמר את זה לחנניה, מישאל ועזריה, זה לא פשוט לשמוע כזאת תשובה מהקדוש ברוך הוא. והם ידעו שיחזקאל זה נביא אמת, זה לא, הוא לא מדבר על זה. אז הם יצאו, הם שמעו את התשובה הזאת, הם יצאו מהבית של זה, יחזקאל. הלכו הביתה, אז הם אמרו ביניהם, אמרו ככה, רוצה, לא רוצה, אנחנו מוסרים את הנפש. ולפעמים יהודים מרגיזים אותו בריחוק, אז הוא אדרבה, מתעצם, בפרט צדיקים. הם התעצמו בכזה כוח, הם אמרו, אנחנו מוסרים את הנפש. והשם יעשה את שלו. כתוב, במדרש כתוב, שהקדוש ברוך הוא מיד התגלה ליחזקאל הנביא ואמר להם, ודאי שאני רוצה, רק אמרתי אותם בניסיון. רק חיזקתי את הניסיון אליהם. רואים שלפעמים הקדוש ברוך הוא בעצמו מטעה את האדם, כדי שהאדם בעצמו ימסור את הנפש. כי הוא יכול לא רוצה אותך. תגיד, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני לא רוצה אותך, סגרו לך את הכל, שב ליד הדלת, תגיד לקדוש ברוך הוא, בסדר, אני מחכה עד שתפתח את הדלת. אני לא הולך לשום מקום. והוא משתעשע מזה, אתה צודק. ויש שעשועים גדולים מאוד למעלה מהנקודה הזאת. הוא אמר, אתה רואה ששום דבר לא הולך לך, לא פותחים לך בקדושה, שב ליד הדלת, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא הולך לשום מקום, לא יעזור לך כלום, אני פה מחכה, אני, כל כמה שעות אני אדפוק בדלת, תגיד לך שאני רוצה אותך, זהו, לא יעזור לך שום דבר. לרגע, למה שלא תלך? בינתיים, תעשה סיבוב, תחזור, למה שלא תלך? יהודי צריך לדעת, אין לנו לאן ללכת. מה אני אלך לדמיונות? זה סתם אני אלך לעולם התור, לעולם הדמיונות. אני צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה לפתוח את הדלת? אני לא יכול להכריח אותך, אני מדי פעם אדפוק על הדלת. מדי פעם אני אגיד כמה מילים של אני אבקש לך שתפתח לי את הדלת, זה הדפיקה על הדלת. אבל ללכת אני לא הולך. זה שאדם אומר את זה לקדוש ברוך הוא, אין שעשועים יותר גדולים מזה למעלה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ורואים שאפילו צדיקים כאלה גדולים כמו חנניה, מישאל ועזריה, גם להם את הניסיון הזה. כי הוא יכול הקדוש ברוך הוא אומר להם, אני לא רוצה את זה. גם רואים את זה גם אצל קין. גם קין רואים, אולי הקדוש ברוך הוא לא קיבל. ואל קין ואל מנחתו לא שעה, לא קיבל את הזה. שימו לב, את הדיוק בפסוק. מה הדיוק בפסוק? לא כתוב אל מנחת קין לא שעה. שימו לב, אל קין ואל מנחתו לא שעה. קודם כל לא קיבל את המנחה של קין. הקריב קורבן לא התקבל המנחה, העבודה לא רצויה, אבל כתוב בפסוק, גם כביכול הוא אמר לקין, גם אותך אני לא רוצה, זה יותר חריף, לפעמים האדם לא הולך לו באיזשהו דבר מסוים, בסדר, אבל לפעמים האדם מקבל תחושה, לא רק העבודה שלי לא הולכת, גם לא אותי לא רוצים, כי אז זורקים אותו החוצה, אז באמת, באמת נפל, מאוד, נפל בדעתו מאוד, קין נפל מאוד בדעתו, מיד אחרי זה כתוב, מה כתוב בפסוק אחרי זה? ויאמר השם אל קין, למה נפלו פניך? אם תיטיב סט,
מה, מה, מה עכשיו אתה נפלת? צמצמתי אותך, כבר נפלת בדעתך? אתה נולדת בגן עדן, אתה הבן של אדם הראשון. אתה צריך לדעת את הדברים האלה. יש פה יסודות. מה, מה התפעלת מזה שאני לא, אמרתי לך שאני לא רוצה אותך? תגיד לי שאתה אף על פי כן רוצה אותי. הקדוש ברוך הוא מלמד את זה. זה, זה שיחה של ברסלב, אתה, זה נקודות טובות, זה תורה ראש פי בית. הקדוש ברוך הוא מלמד את קין. הוא אומר לו, אם תיטיב, סט, מה זה אם תיטיב? אם תסתכל על כל זה בעין טובה, תקבל את זה באהבה, תסתכל שזה הכל לטובה, מה זה סט? כתוב במפרשים, סט זה תתרומם, אתה תהיה יותר גבוה מאבל, קיבלתי את אבל, קיבלתי את הקורבן שלו, הוא צדיק יסוד עולם, אתה בעל תשובה, מי רוצה אותך בכלל? אם על זה תסתכל בעין טובה, אתה יותר גבוה מאבל, אתה יותר גבוה מהצדיק. כי זה באמת, העבודה הזאת היא מאוד גבוהה. אז חנניה, מישאל ועזריה היו יחידים בעם ישראל שלא השתחוו לפסל. באמת בכללות, בכללות עם ישראל נכשל בניסיון הזה. עם ישראל נכשל בעצם בניסיון של של היראה. אבל תמיד הצדיק, הצדיקים ערבים לנו. זה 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 סייעתא דשמיא, הרחמים של הקדוש ברוך הוא שתמיד שולח לנו צדיקים שישמעו עלינו. אז זה שחנניה, מישאל ועזריה עמדו בניסיון, וכידוע הוא זרק אותם לכבשן האש נבוכדנצר, הקדוש ברוך הוא עשה להם נס, הם ניצלו מזה, הם על כל פנים לא ביטלו את הטענה כנגד עם ישראל, אבל הם דחו אותה. הם דחו אותה לבערך 40 שנה, כן, קרוב ל-40, בערך 40 שנה, קצת פחות אולי מ-40 שנה, אפשר לראות את התאריכים במדויק. מתי היה הניסיון הנוסף של יראה? מתי זה היה הניסיון? זה היה סעודתו של אחשוורוש, בזה מתחילה מגילת אסתר. בכל העניין של סעודת אחשוורוש, כי מרדכי המן ידע את כל הדברים האלה, צריך לדעת, הקליפה יודעת הרבה, הם לא חכמים הם על הערה, המן שהיה, כמו שאמרנו קודם, רבנו ארי אומר בלשון הזאת, כתוב בספר פרי עץ חיים, זה כמו שאר הכוונות, אומר רבנו ארי, המן ראה מעולם הבריאה כל אשר נעשה בעולם האצילות, בעזרת השם אנחנו נדבר על הנקודה הזאת, הוא ראה במקומות רוחניים מאוד גבוהים, והמן רצה להמשיך את הכתרוג על עם ישראל, הוא אמר לאחשוורוש, הוא יעס לו את כל העצה הזאת של הסעודה, זה היה הכל תוכנית של המלאק, קליפת המלאק לגמרי, הכל זה היה, אז, ומרדכי ידע כל אשר נעשה בשער המלך, מרדכי היה נביא, בעל רוח הקודש, הוא ידע את כל שזה עצת המן, מה הוא אמר לעם ישראל? אל תלכו לסעודה. מרדכי אמר, אבל אמרו לו, מה אתה רוצה? אנחנו תחת המלכות של אחשוורוש, הוא הזמין אותנו, הוא לא חייב אותם. בכוונה הוא לא חייב אותם, הוא הזמין אותם לסעודה. אמרו עם ישראל למרדכי, איך נפגע בכבוד המלך? תאר לך מה זה, אף יהודי לא ילך. המלך הזמין אותנו לסעודה שהוא עושה בעצמו. יש שם את המאכלים הכי טובים, יש שם, והכל בהכשר, הפרדה. היה הפרדה בין גברים לנשים בצניעות, היה אוכל כשר, זה בדץ מרדכי, בדץ שושן, זה היה. בית דין צדק של שושן בראשות מרדכי, הכל היה בהכשר, הם אמרו לו מרדכי, איך לא נלך לסעודה כזאת? מרדכי אמר להם, אל תלכו. מה היה הניסיון שלהם? את מי מכבדים יותר? את אחשוורוש או את מרדכי? זה היה הניסיון שלהם. ברגע שהם כיבדו את אחשוורוש בגלל המלכות שלו, הכוח, העוצמה שלו, בעצם, עצם ההליכה שלהם זה היה כישלון. וזה, זה כבר, הם נפלו לכישלון. זה היה פגם העירה הנפולה. בתוך הסעודה הם נפלו גם באהבות נפולות. מדוע נפלו באהבות נפולות? כי באמת היה הפרדה. באמת הייתה הפרדה. זה, יש בשושן, זה בפרס, יש עד היום את המחיצות שהיה בין העזרת נשים לעזרת גברים בסעודה. זה היו מחיצות זה, של העדה החרדית. לא רואים שום דבר. רק מה היה? הסעודה הייתה שבוע ימים. שבוע ימים. אחרי יומיים, מה שקרה, המלצרים, היו מלצרים לגברים ומלצריות לנשים. אחרי יומיים, המלצרים מאוד התעייפו, הם עבדו קשה שם. אז ביקשו מאוד סליחה ומכילה, עשו את זה ממש בצער גדול מאוד, אבל היה חייב להכניס כמה מלצריות לעזרת גברים. לא הייתה ברירה פשוט. זה, היו שם, פשוט הם התעייפו, הגברים יותר, יותר חלשים מהנשים. המלצריות הן עובדות, לא סטופ. אז אחרי יומיים התעייפו, 10% מהמלצרים התעייפו, אחרי 3 ימים כבר עוד איזה 30% התעייפו. לא הייתה ברירה, היו חייבים כדי לקיים את הסעודה כדת וכדין, שלא ייפגם חס ושלום שום דבר בכל המהלך של הסעודה, היו צריכים להכניס מלצריות. הבעיה, הם באו בלבוש צנוע, שמלות ארוכות, עם זה,
הבעיה שאחרי יום, היום עבודה שלם, הם המשיכו לעבוד, כבר היה מאוד חם. הם היו צריכות זה, להפשיל את השרבולים, נהנו מסעודתו של אותו רשע. ברגע שלא שמעו למרדכי, זה כבר מהלך. זה נופלים, נכשלו ביראה נפולה, נכשלו באהבות נפולות. אז זה למעשה עם ישראל עד כאן לא הצליח בניסיון הזה. בעזרת השם נמשיך לראות מה היה התיקון, איך, איך, איך זה תוקן כל הבחינה הזאת. אז נגיד עוד נקודה אחת, נשאיר את זה, נשאיר את זה. יש, זה קשור אבל זה קצת מכיוון אחר. כתוב בזוהר הקדוש לפני שנים, פעם או פעמיים כבר דיברנו על זה, כתוב בזוהר הקדוש שלפני הגאולה, זה זוהר בפרשת כי תצא בספר דברים, אבל הזוהר מדבר שם על פסוק בפרשה שלנו. והזוהר שם כותב שהניסיון של הדור האחרון יהיה לרדת לתוך בור עמוק. והזוהר אומר, זה, הבור הזה זה נוקבה דאתאומה רבה. זה עומק היצר הרע, ושם הזוהר אומר שזה בבחינת מה ששלמה המלך אמר, אל גיננת האגוז ירדתי לראות ביבי הנחל. שהזוהר אומר שיש שלוש קליפות, באגוז יש שלוש קליפות. מה? כן. כן, נכון. כן. אז הזוהר אומר שם שיש שלוש קליפות, והקליפה הרביעית זה עצם החלל שיש. בין הקליפה לאגוז, לפרי עצמו, הוא יושב בתור כמו בור, כיס כזה, האגוז עצמו. אז שם כותב הזוהר שהבירור הכי קשה, שזה הבירור של הדור האחרון, שם הזוהר אומר, זה הבירור של התאום הזה, של החלל הזה. כי יש איזה ניצוצות קדושה מסוימים בקליפות הקודמות. בשלוש קליפות הקודמות יש עוד איזה טעם מסוים, איזה צד של קדושה. אבל החלל עצמו זה הבירור הכי קשה. אז בירור הכי קשה, והזוהר אומר, זוהר בפרשת כי תצא אומר שהדור האחרון חייב לרדת לבירור התאום הזה. זה התאום הרבה, זה הנוקבד התאום הרבה. ושם הזוהר אומר שמכיוון שעם ישראל לא יכול לעולם לעמוד לבד בניסיון, וחייבים תמיד שיהיו צדיקים שיעזרו לעם ישראל בזה, ואומר הזוהר שהרבה צדיקים במשך הדורות ניסו לברר את סוד התאום הזה, לעשות את הבירור, לעלות את לתקן את המקום הזה, ולא הצליחו. לא הצליחו, שם הזוהר אומר, הם לא הצליחו כי משמיים לא נתנו להם להצליח, כי עוד לא הגיע הזמן. זה, הזוהר שם אומר שהיו כאלה, היו צדיקים שנכשלו שם, והיו צדיקים שלא נכשלו שם, תקנו שם, אבל הם לא הצליחו לתקן בשלמות את המקום הזה, כי הקדוש ברוך הוא מחכה לדור האחרון, הקדוש ברוך הוא מחכה לדור האחרון שיתקן את המקום הזה. זה ראיתי ב... כן, זה החלל של האגוז. כן, כן. החלל של האגוז, כן, החלל של האגוז. החלל של האגוז זה כלום, נכון? זה חלל, זה החלל הפנוי, אין שם שום דבר. אז שם אומר הזוהר הקדוש, שרק צדיק אחד במשך כל הדורות, זה עד שנכתב הזוהר, יש לו את הכוח לברר את זה, זה משה רבנו. משה רבנו יש לו את הכוח הזה, אבל בזמנו עוד לא הגיע הזמן שיברר את זה בשלמות, והוא יצטרך לבוא בדור האחרון עם משיח בן יוסף ועם משיח בן דוד, ומשה רבנו עם שתי המשיחים ירדו לבירור הזה, לבירור החלל הזה, והם יביאו את הגאולה. אז שם הזוהר אומר, משה לבד לא יכול, והמשיחים לבד לא יכולים, צריך את שלושתם ביחד. את משה רבנו, את משיח בן יוסף ומשיח בן דוד שירדו לתוך החלל הזה. נגיד רק בקצרה, מה זה הבירור? אז כל זה זה רמזים לעבודות ועולמות רוחניים מאוד מאוד גבוהים. מה זה הרמז של החלל? שהזוהר אומר שכל העולמות, כל הצדיקים בכל הדורות רק רצו לעזור לדור האחרון לתקן את המקום הזה. ומכיוון שבדור הזה, בגלל המציאות של החלל, יש קטרוג מאוד גדול על הדור שלנו, כי חייב להיות ירידות רוחניות מאוד גדולות, כמו שאנחנו רואים מה שקורה. אז ראיתי דברי חז"ל במקום אחר, זה נקרא פסיקתא. פסיקתא זה מדרש חז"ל שכתב אותו המורה בשם רב כהנא. אז כתוב בפסיקתא שהסמך מם
השטן בא לקטרג על הדור שלנו לפני הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מה יש לך מהדור האחרון? אל תברא אותו בכלל. או אם תברא אותו, תכניס אותו ישר לגיהנום. הולכים לעשות לך בלגן גדול מאוד. ככה כתוב בפסיקתא. אז הקדוש ברוך הוא אומר לסמך מם, אומר לו, לא רק שאני לא שומע בקולך, אני אברא אותם. ואני יודע מה יעבור עליהם, והם חביבים בעיניי, אהובים בעיניי, נחמדים בעיניי, ככה הקדוש ברוך הוא אומר לסמך מם. ואני רוצה אותם וחושק בהם. זה כמעט מילה במילה לשון הפסיקתא. אז מכאן אנחנו רואים את הבירור העמוק של הדבר הזה. מה שאנחנו קצת, נדבר על זה עוד, אבל קצת מה שאפשר להוריד את זה, להשיב את זה אלינו, את הנושא, מה זה החלל הזה, על מה זה מרמז החלל, קודם כל זה חלל פנוי, פנוי מאלוקות. אז קודם כל יש מצבים ומציאויות בתוך החלל הזה, שאדם לא מרגיש שום דבר מצד הקדושה. הסתרה שבתוך הסתרה, זה בחינה אחת. וידוע שבהסתרה שבתוך הסתרה, ככל שההסתרה של האלוקות, האור של הקדוש ברוך הוא נסתר מאיתנו, יש מי שיבוא למקום הזה, הוא לא מתבטל, הסמך מהם, היצרה. ומיד הוא רואה חלל פנוי, הוא בא עם כל הכוחות שלו, עם כל התאוות, עם כל המידות המקולקלות המושחתות, הכל הוא בא לשם. הוא אומר, אין, כביכול, הוא מוצא מקום של מרד, אין אלוקות פה. אם אין אלוקות, אני המלך, הוא אומר, הסמך מהם. עכשיו אני שולט פה, תתחילו להקשיב. אין גדרים, אין גבולות, אין שום מוסריות, הכל מותר, ואני אלמד אתכם, אומר סמך מהם, איך להיות מופקרים כמה שיותר. נעשה מצד של גאים, נשטוף את כל העולם בתאוות, במידות הכי מושחתות, הכי מקולקלות, נשטוף את כל העולם בזה. מה זה גזל? גזל? מצווה, מה זאת אומרת? בספר הוראות של הסמך מהם, גזל זה אחד המצוות הראשונות, זה חיוב המציאות. השחיתות של הנפש, והשחיתות המוסרית בחלל היא מאוד מאוד עוצמתית, מאוד מאוד עוצמתית, והדור האחרון צריך לברר את החלל הזה. זאת אומרת, לרדת למקומות כאלה, ולעבור את כל הניסיונות האלה, את כל הקשיים, שהשקר יהיה כל כך בתוקפו, עד שאנשים כבר לא ידעו מה האמת ומה השקר. יש שיחה של הרב לפני 4 שנים, שהוא אמר, שפת אמת תיקון לעד, עד הרגיע לשון שקר. אז הוא אמר, שפת אמת תיקון, ולשון שקר תרגיע, הכל מסודר אצלה, איך זה הולך ביחד? הפסוק לכאורה סותר את עצמו. הוא אומר, לא יהיה גילוי של האמת עד שהשקר לא יגיע לשיא שלו. עד שיגידו על השחור לבן ועל הטוב רע ועל האמת שקר, עד שכל העולם יהיה מבולבל לגמרי, ואז שזה יגיע לשיא שלו, שאי אפשר יותר להגיע משיא של זה, השקר ישלוט בעולם בצורה מוחלטת, באותו רגע תתגלה האמת. אז זה סוד החלל, זה הסוד של הקליפה האחרונה, הבירור האחרון, שזה החלל הפנוי, שהקדוש ברוך הוא יסתיר, הסתרה, וייתן לה, וממילא ייתן לכל היצרה את הכוח הכי גדול, כאילו יכול הוא שולט בעולם, מנהיג את העולם, מנהיג את המוחות שבעולם, בכל הבחינות האלה, ואנחנו, הדור האחרון, צריך לרדת לבירור הזה. אבל באמת, מה נעשה בכזה מקום, אם זה כל כך נורא, וזה באמת נורא, מה אנחנו יכולים לעשות? אז שם הזוהר אומר שהמשיחים עוזרים לנו בזה. הם סובלים, הם מוכנים לקבל עצמם. כל מה שאנחנו לא יכולים לעשות... אז המשיחים מוכנים לקבל על עצמם את כל עוונות הדור. את כל מה שחסר לנו הם מקבלים על עצמם. שם כתוב, זה כתוב בפסיקת הדבר נורא מאוד. הפסיקת אמרנו, זה המדרש של רב כהנא, זה נקרא פסיקת הרבתי. אז כתוב שם הדבר נורא מאוד בפסיקתה. כתוב שהקדוש ברוך הוא מכביד עולות של ברזל על צווארו של המשיח. ומענה אותו בכל מיני עינויים שבעולם, עד שאומר המדרש שם, עד שהמשיח צועק לקדוש ברוך הוא, עד מתי? אז הקדוש ברוך הוא אומר, זה ייקח 7 שנים. אתה מוכן לקבל את זה על עצמך? אז המשיח אומר לקדוש ברוך הוא, אני מקבל על עצמי את הכל. הכל, תמיס עליי את הכל. אבל, ככה המדרש אומר, שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, אבל אני יודע, אני מזכה את כל הדור שלי.
עכשיו, אני לא מזכה רק את הדור שלי, אני מזכה את כל המתים בדור שלי. כל אלה שמתו בדור שלי, אני מזכה אותם. הוא אומר לו, ולא רק אותם אני מזכה, את כל מי שמת מאדם הראשון ועד עכשיו, את כולם אני מזכה. ולא רק את אותם, דורות שרצית לברוא ועדיין לא בראת, גם אותם אני מזכה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, כן, את כולם אתה מזכה. הוא אומר, המשיח אומר לו, אני מקבל הכל בשמחה. תמיס. זה. ואז הוא שואל אותו, כמה זמן זה יימשך? הוא אמר לו, שבוע אחד, הכוונה 7 שנים. זה יימשך 7 שנים וזה יתבטל. לא, נגמר 7 שנים, זה בסדר, זה. כמה אפשר? לא. לא. בעזרת השם לא. אני לא יודע מה החשבונות של הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו לא רוצים עוד 7. לא, אנחנו מבקשים שלא, כמה צריך לסבול. זה. מספיק כבר עם מה שזה, עם מה שנעשה. אז הדור הזה צריך לעבור את החלל של האגוז, שזה העומק ההסתרה, וממילא עומק התעצמות הקליפה בתוך זה. באמת, מה נעשה שם? אז לא כתוב. כתוב שהצדיקים, הזוהר אומר, שהתרי משיחים ומשה יגלו אותנו. אבל הם לא כתובים איך, רק הם יגלו אותנו. אבל אמרנו על דרך האפשר, אני אומר פירוש על דרך האפשר, לא חייבים לקבל את זה. מי שיגיד שזה לא נראה לו, אני לא יעלה, אבל זה בסדר, מותר. כתוב, בפסוק כתוב, אל גינת האגוז ירדתי לראות באיבי הנחל. איבי הנחל זה הכוונה הפריחה הראשונה של הנחל. אמרתי, אדם יורד לתוך החלל הזה, למה? אל גינת האגוז ירדתי. ושם הזוהר אומר, זה לרדת לחלל. למה כל זה? לראות, שם אני אראה באיבי הנחל. שם אני אגלה את הנחל נובע מכוח חוכמה. שם יתגלה הצדיק האמת, שהוא יאיר לנו מה לעשות בתוך החלל הזה. וזו הנקודה של לעבור את זה עם דעת. זאת אומרת שבתוך החלל, הרבה פעמים יש מצב שאדם לא יכול להניג את מעשיו. יש מציאות כזאת. וגם אם כן, זה חלקי, זה לא שלם. אבל הצדיק, זה איבי הנחל, מלמד, מגלה לנו, לא דורשים ממך כרגע את ההצלחה בעולם המעשה. לא פותרים את האדם מההשתדלות. אדם, אנחנו חיים בעולם המעשה, אנחנו מאוד חייבים בהשתדלות. אבל הצדיק מגלה לנו שהרבה יותר גדול זה לא מה אתה תעשה, אלא איך תסתכל נכון על הדברים. כי לפעמים יש, כל הניסיון של האדם זה רק להסתכל על זה בצורה נכונה. מה זה צורה נכונה? לא להתייאש, לא ליפול בדעתנו, לא ליפול לעצבות, לא להפסיק לרצות את השם. אני לא יכול לעשות כלום, להגיד לשם, אני רוצה אותך. אני רוצה להתקרב אליך, אני רוצה להתקרב לאמת. ההסתכלות הנכונה, בעצם העובדה שאדם מסתכל על הדברים בצורה נכונה, זה הוא מגלה את איבי הנחל בתוך החלל הפנוי הזה.